הכביש הוא לא משחק ילדי. לכו שחקו בגן שעשועים. סופרמן! יואו, ריבטן, חייבת לקנות את השמלה הזאת. רק חייבת. חבל שהבאתי את הכספומט של אמא שלי. כספומט זה לא ויזה? כספומט ויזה, אמרתם משנה, יאללה. וואלה, נכון. אוי. ריבקה, יש לך במקרה אודם? וואלה, כן. ואיך אני נכנסת בכלל? פעם שישית מותה, קחי! ריבקה! ריבקוס! ריבקוס קוס! שם! מה? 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 חתיכו! וואי, מאיפה כל היופי הזה? יצא אימא לזה חתיכו! ריבקה, אל תצעקי שעוד חתיכו, הוא יתשלט להם לעצמו אחר כך, יאללה! וואי, יופי, היופי הזה הורג אותי! תרגו בנו, תקול בשליטם. לא סקעתם לאן כמו הלכות, פעם בעשת כלום. מי אתה בכלל? אני סופר זהב. תגידי, מה זה משנה? תראי איזה חתיכו. וואלה, איך אתה גם איפה לסתור הפלאפון שלך? איך אני גם איפה לפייסבוק שלך? תגיד, יש לך חתימה? תגיד, הם לא יגידו שבועות האלה? תגיד, מה יש לבעיות האלה? נראה להם קיבלו זה הזו המוח. תגיד, איך הפסיקה? איך הפסיקה? לא, אני רוצה! הכביש הוא לא משחק ילדים, יצאו מהסרטים. מהכביש, גו, גו! אם שותים, לא נוהגים, הכביש לא, משחק ילדים. עזרו לילדים הקטנים, לחצות את הכביש. עצור! בטרם תעבור! הכביש הוא לא, משחק ילדים. זהירות בדרכים, להצליח את החיים. עצור! בטרם תעבור! הכביש הוא לא! משחק ילדים! זהירות בדרכים! להצליח את החיים! חגורת בטיחות, לא משחק ילדים. היא תציל לכם את החיים. כשחוצים את הכביש, מסתכלים שמאלה, ואז מסתכלים ימינה, ושוב פעם שמאלה. ורק, אחר כך חוצים את הכביש.